איזה רמקולים, איזה קומפוננטים לשים ברכב, אני רוצה מערכת הגברה, אני רוצה רמקולים איכותיים, אני רוצה סאונד נקי, איזה רמקולים אתה ממליץ? שאלה שואלים אותי הרבה לקוחות כל הזמן, ואיזה שתי הבחירות העיקריות שלי שאני כבר הרבה זמן מתקין אותם, בכמה חודשים שזה יצא לשוק לסדרת S החדשה של אלפיין. מדובר ברמקול קוקסיאלי וברמקול קומפוננטי. הרמקול הזה בעצם לקח את כל הפיצ'רים הטובים בסדרת סטטוס, של הסדרה הכי היי-אנד והכי גבוהה של אלפיין, בעצם שמו אותה בסדרה שהיא יותר נגישה מבחינת כסף, סדרת ה-S. הרמקולים האלה הם Hi-Res Certified, אתם יכולים לראות פה. מה שזה אומר בעצם שהטווח תדרים שלו הוא מאוד מאוד רחב, וזה ייתן לכם את כל הצלילים הקטנים שאתם רוצים לשמוע, את כל הבאס הנמוך, את הטראבל הגבוה, זה נותן את הכל. עוד כמה דברים שאני ספציפית אוהב בקומפוננט הזה, שבעצם הקרוס אובר פה קטן ונייד. בהרבה רכבים הטוויטר נמצא על הדשבורד, וקשה לחבר לו את הקרוס אובר. עם קרוס אובר קטן אני יכול לשים את הקרוס אובר בתוך הדשבורד, הכל יושב נקי, בלי רעשים, בלי כלום, מחובר כמו שצריך. אני מאוד מאוד אוהב אותם, וכמעט אין לקוח שלא התקין אותם ולא יצא מרוצה ולא אמין מהסאונד. שאין לנו מקום לקומפוננט ואין לנו מקום לטוויטר, אנחנו שמים את הקוקסיאלי, שתיהם אותו דבר מבחינת העוצמה שלהם, שתיהם 80 RMS. הוא הטוויטר שלו יושב עליו, ופה יש לנו קומפוננט עם טוויטר בנפרד. הסט הזה עם אלה מקדימה ואלה מאחורה, מגבר של אלפיין, ובאמת שבבחינת תקציב value for money זה באמת לנצח את הכל. אני מאוד מאוד אוהב אותם, מרכיב כאלה בכל שבוע כמה וכמה מערכות, מאוד מאוד ממליץ. יש לכם חבר שחפש עכשיו רמקולים ברמה, חבר שואל את הסאונד הנקי, תמליצו לו על הרמקולים האלה מניסיון. פרטים למחירים אתם יכולים לפנות בשמחה.